שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בעורך, העורך המובנה אשר מצוי בכל מקום במערכת, בכל פעילות וכל משאב, זמין למרצים ולסטודנטים. בסרטון זה נציג מספר עצות לעריכה מתקדמת והעתקת תוכן של טבלאות ופסקאות. ראשית אני מתחיל מיצירה של טבלה חדשה. נכנס טבלה, אני אקבל עליי את ברירות המחדל, עושה בעצם שורה שלישית, אישור. שימו לב, יצרתי טבלה כלשהי. כעת אני מעוניין להוסיף שורה אחרי הטבלה. שימו לב, לא ניתן להקליק, לבחור במיקום שנמצא תחת הטבלה כדי לכתוב שורה חדשה. לכן אני עושה איזשהו טריק מסוים, עובר למצב של HTML, קליק, גולה לסוף הדף, קליק על הכפתור Enter במקלדת, יורד לשורה חדשה. קליק ומוסיף שני תווים, כן? תו אחד או שני תווים, זה לא חשוב, וחוזר למצב עריכה רגיל. שימו לב, התווים שהזנתי, X ו-X, מופיעים בסוף הטבלה. כעת אני מסמן אותם ומחליף אותם בשורה חדשה. זה איזשהו טריק כדי להיחלץ מהמצב שבו לא ניתן לערוך ולהוסיף תוכן תחת טבלה קיימת. כעת שהוספתי שורה חדשה, אני מעתיק תוכן מאתר חיצוני, אני מדלג רגע לוויקיפדיה, מעתיק תוכן כלשהו עם העיצוב, עם הכל. תורם אני אדבק. שימו לב, העתקתי שתי פסקאות מתוך הוויקיפדיה. כאשר אני מקליק על איזושהי מילה בתוך הטבלה, מוצג לי המיקום המדויק, הנתיב של התוכן בו אני נמצא. המילה P נמצאת בתוך פסקה, כן? פסקה מיוצגת על ידי האות P. קליק על ה-P של הפסקה, יסמן את כל הפסקה. שימו לב, אם אני נמצא בקליק על המילה אתר באיזשהו מקום, ואני מעוניין לסמן ולהדגיש את כל הקישור אתרי אינטרנט, בתוך פי הפסקה יש לנו רכיב אלמנט תוכן שהוא למעשה קישור, סומן באות A. קליק על A יסמן את כל הקישור. מאוד שימושי כאשר רוצים לעדכן את הקישור. סימנתי את כל הקישור, כעת אני מקליק על הקישור עצמו ומופיע הקישור, אני משנה אותו. ומעדכן. השתנה הקישור כעת. שימו לב, נניח שאני מעוניין את כל הפסקה לשנות, לעצב בצורה חדשה, לצבוע למשל, נוחץ על איזשהו, מקליק על איזושהי מילה, P, מסמן את כל הפסקה ובוחר בצבע כלשהו למשל. כך ניתן לסמן רכיב שלם, רכיב תוכן שלם. אני חוזר לטבלה. שימו לב, אני בתא הראשון של הטבלה, והנתיב מציג לי את רכיב התוכן המסוים. אני נמצא בתוך TD שזה תא, שנמצא בתוך TR שזה שורה, בתוך טבלה. ניתן לסמן את התא,
ניתן לסמן את כל השורה, את התוכן בתוך כל השורה, ניתן לסמן את התוכן בכל הטבלה. אחרי שסימנתי את התוכן, ניתן להעתיק אותו, copy, ולהדביק אותו במקום חדש. סימנתי והדבקתי. אם אני נמצא בשורה מסוימת, מסמן את השורה ובוחר בקופי, סליחה, בחר שוב, כפתור קופי, ועובר לשורה חדשה, פייסט, קונטרול וי או הדבק, שימו לב, הוא עדכה השורה בלבד. בהנחה שאני מעוניין להעתיק רק את התוכן של תא מסוים, אני נמצא בתוך התא, מסמן אותו בעזרת TD, כן, שימו לב, וכפתור ימני, קופי, העתק, אני עובר למקום חדש, למשל בין שתי הפסקאות, וקונטרול בק. כך ניתן לסמן שורות, עמודות, שורות, תאים, טבלאות שלמות, ולהעתיק אותה ממקום למקום, כמו כן לסמן חלקים בתוכן ולשנות את התכונות העיצוביות שלהם. בברכה ובהצלחה.